גיל דיקמן, בן דודה של כרמל גת, שחטופה על ידי חמאס. אתה נמצא שם במשלחת לוושינגטון. שלום. שלום, בוקר טוב בוושינגטון. אנחנו נמצאים ממש רגע לפני נאום ראש הממשלה בקונגרס, נאום שבו הוא התייחס לחטופים וגם יצביע עליכם שיושבים שם בקהל, ועשיתם את כל הדרך כדי לנסות לזעזע את העולם וגם לנסות להניע משהו בצד של חמאס בדרך לעסקה. מה התחושות שלך? מה עובר עליך עכשיו? נכון, אנחנו כאן, הגענו לוושינגטון בגלל ש... אני בתחושה שאנחנו ממש ברגע האמת, וזה ממש יכול להיות רגע מרגש. אני כבר ממש יכול לדמיין את הרגע הזה שבו ראש הממשלה עולה על הבמה ומציג בפנינו את החזון שלו למה שיצליח להחזיר את האהובות והאהובים שלנו הביתה. אנחנו היינו חודשים ארוכים בתחושה שזה לא אפשרי, שיש בעיה עם זה. חמאס הרבה זמן אמר לא ולא רצה להגיע לעסקה. אנחנו היום, ממה שאנחנו שומעים כאן בוושינגטון, ויצאנו לדבר כבר עם הרבה מאוד אנשים, גם במשלחת הישראלית, אבל גם כאן בארצות הברית, מרגישים שיש תזוזה, ושיש עכשיו את הסיכוי לקחת את העסקה הזאת, להחזיר סוף סוף חטופים הביתה. אני מאוד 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 מקווה שזה מה שנשמע היום מראש הממשלה. אני יודע שזה תהליך לא פשוט, ושיש הרבה מאוד דברים שעוד צריך לעשות, אבל אני חושב שעם ישראל בשל לרגע המנהיגותי הזה, ושהרבה זמן חיכינו לו, החיילים הנפלאים שלנו נתנו כל כך הרבה ואיבדנו כל כך הרבה בדרך. אני, דודה שלי נרצחה ב-7 באוקטובר, חטופה אחת שלי כבר שוחררה בעסקה הנפלאה של חודש נובמבר. אני מרגיש שהגענו לרגע הזה, רגע של הכרעה שבו אנחנו יכולים סוף סוף להחזיר את החטופים הביתה, להתחבק כולם ביחד ולהגיע להישג גדול לכל עם ישראל. אני מאוד מאוד מקווה שזה מה שנשמע בנאום היום. כן, וחשבתם מה תעשו במהלך הנאום, כשראש הממשלה ידבר על החטופים? אני מניחה שהגעתם עם התמונות של היקירים שלכם. אז אנחנו צריכים לבדוק מה יאפשרו לנו ומה לא יאפשרו לנו להכניס לגלריה בקונגרס. החוקים כאן הם לא כל כך פשוטים, אבל לנו חשוב שהעם והעולם וכל מי שהעיניים שלו יהיו תלויות בבמה הגדולה הזאת, יראה את מה שחשוב באמת, את החטופים, ויראה גם, תדעת, כל כך הרבה אנשים מסתכלים על ישראל מהצד ורואים תמונה מעוותת. מספרים להם ומראים להם תמונות של מה שקורה בעזה, ומבחינתם אנחנו הרשע הגדול שעושה דבר נורא, ואין דבר רחוק יותר מהאמת. אנחנו צריכים להראות להם על מה עם ישראל נלחם. את התמונות של כפיר ואריאל ביבס, התינוקות שנמצאים עכשיו בעזה, שהעולם שכח מהם, את התמונות של הנשים שנמצאות שם, שהעולם שכח מהם, של הגברים שנמצאים שם, של החיילים שנמצאים שם, הקשישים, החיים והחללים. אנחנו צריכים להראות לעולם שאנחנו, עם ישראל, מאמין בקדושת החיים, ושעל זה הוא נלחם, ובצד השני יש מי שמקדש מוות. ואני חושב שזאת ההזדמנות שלנו להציג את הדבר הזה לעולם, ולהראות שעם ישראל בוחר בחיים שחשוב לו יותר מכל דבר אחר, החיים שלנו, העם הזה, כי עם ישראל חי. וזה המסר שאנחנו רוצים להעביר, זה המסר שאנחנו רוצים להעביר לכל העולם. אני מקווה שנוכל לעשות את זה עם התמונות, התמונה של כרמל, כן. והתמונה של 119 חטופים, כי כולם חשובים. אם לא נמצא את הדרך הזאת לעשות את זה, אני בטוח שנמצא כן. דרך אחרת, ולזה אנחנו הולכים להקדיש את השעות הקרובות. הצלחתם לקבל איזשהו מידע באשר לעסקה שנרקמת? מחר תצא משלחת לקטר. אני מניחה ששוחחתם על זה עם ראש הממשלה. הצלחתם לקבל עוד מידע בשיחות שערכתם שם איתו? אז ראש הממשלה שומר את הקלפים קרוב לחזה. הוא דיבר באמת על זה שיש תהליך, ושבזמן האחרון העסקה הבשילה. אני מאוד מקווה שזה אומר שממש בתום הנאום שלו, זה כבר יהיה בשל, ושנוכל באמת להגיע ולחתום על עסקה, לסגור אותה ולהביא סוף סוף את החטופים בבית אחרי כל כך הרבה זמן שחיכינו. משיחות שאנחנו מנהלים כאן בארצות הברית עם אנשים שחלקם ממש חלק מהמסע ומתן, אני יכול להגיד שהם מתארים דבר שממש קרוב כבר, שחמאס עשה כברת דרך בדרך אלינו, לשמחתנו, ושטוב שאנחנו, שעמדנו לעקרונות שלנו עד הרגע הזה, ושעכשיו זה הזמן לסגור את העסקה הזאת. זה מה שאני מבין. אני מניח שהפרטים עוד יסגרו, את יודעת, אני לא איש מסע ומתן בעצמי, ואני לא חושב שזה נכון שאנחנו כמשפחות בכלל להתייחס לפרטים לכאן או לכאן, אבל ממה ששמעתי, מהמוזיקה ששמעתי מהאנשים שנמצאים כאן,
אני מבין שקרמלי ממש קרובה אלינו, ויחד איתה עוד 119 חטופים. את יודעת, קרמלי הייתה אמורה לחזור אלינו ביום השמיני של הפסקת האש, ובבוקר של היום השמיני הפסקת האש קרסה. אנחנו נשארנו ממש כמה שעות מהרגע שבו נקבל אותה בחזרה אלינו ונוכל לחבק אותה. אנחנו מרגישים את החיבוק הזה במרחק של כמה שעות מאיתנו. אני מרגיש שהוא מתקרב שוב, ושיכול להיות שהיא תחזור מהמקום הנורא שהיא נמצאת בו, ושיחד איתה כל ה-119 חטופים. מהשיחות שאנחנו מנהלים כאן, זה מרגיש ממש ממש קרוב, ושעכשיו צריך צעד מנהיגותי שיבוא ויגיד כן ויביא אותנו אל הרגע הזה, ואני מרגיש שאנחנו בשלים אליו. כן, באמת נתפלל לשובם, ונקווה שהדברים שיאמרו שם בקונגרס יעדדו ויגיעו לכל פינה בעולם. גיל דיקמן, תודה רבה לך. תודה רבה, ושחטופים יחזרו בקרוב. אמן.